שלום לכל המאזינים והמאזינות, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות לעוד פרק של שדרוג יומי. לי קוראים שחר אתר ואני אנחה את הפרק היום. המידע שאתם הולכים לשמוע היום בפרק יכול לשנות את כל הדרך שבה אתם רואים את החיים שלכם. האמת להגיד לכם, כשאני שמעתי על הדבר הזה בפעם הראשונה, הייתי ממש בהלם שהדבר הזה נכון, ומצד שני גם מדהים אותי לראות כמה זה הגיוני. מה אם הייתי אומר לכם שהדרך שבה אתם חווים את החיים שלכם היא לא באמת המציאות, אלא בסך הכל תמונה של המציאות. אני יודע שאולי זה נשמע קצת מוזר או אולי לא ברור, אז בואו רגע ניקח איזושהי דוגמה כדי להבין את זה. דמיינו רגע שאתם מגיעים לבית שלכם בסלון ואתם פותחים טלוויזיה. אתם פותחים טלוויזיה על ערוץ הטיולים. ואתם רואים שבערוץ הטיולים מוצגת איזושהי תוכנית על ניו זילנד. במסך יש טבע מדהים, יש נחלים, יש יערות, כל מיני חיות מגניבות כאלה שאולי לא ראיתם אותם אף פעם. אתם רואים כל מיני ערים גבוהים וצילומים פראיים כאלה מכל מיני כפרים ועיירות קטנות שיש בניו זילנד. אתם מצליחים רגע לדמיין את הדבר הזה? לא יודע כמה מכם היו בניו זילנד, אני אישית עדיין לא הייתי, אבל כן ראיתי כל מיני סרטים ותמונות, לא רק מניו זילנד, אלא מעוד כל מיני מדינות. ויכול להיות שגם ראיתם איזושהי תוכנית בטלוויזיה מתישהו על איזושהי מדינה או מקום שלא הייתם בו. בעצם הדבר הזה קורה כל הזמן, ועדיין אנחנו מצליחים לדמיין אצלנו בראש את אותה מדינה שאנחנו רואים בטלוויזיה. עכשיו השאלה שלי אליכם היא, תגידו רגע, מה שאני ואתם רואים בטלוויזיה, זו המציאות באמת? כאילו ברור לי שמדובר בצילום אמיתי, שמישהו בא וצילם עם מצלמה. אבל אם רגע אני שואל אתכם רגע את זה בצורה שהיא יותר פרקטית. הטלוויזיה נמצאת אצלכם בסלון. ברגע שאתם מדליקים אותה ושמים איזשהו ערוץ ורואים מקום כלשהו בעולם, או אתם רואים איזשהו בן אדם שמדבר, ואתם מסתכלים על הטלוויזיה, אותה מדינה, אותה ניו זילנד, אותו בן אדם שאתם רואים, אותה חיה שאתם רואים, באמת נמצאים אצלכם כרגע בסלון? התשובה היא שברור שלא, הם לא אצלכם בסלון. זה כמו שכשהייתי ילד פחדתי שהאנשים שנמצאים בטלוויזיה יכולים לראות אותי. אז בטח התשובה שאולי הייתם עונים לילד כזה, לא, כאילו הדמויות בטלוויזיה לא יכולות לראות אותך. מה שאנחנו באמת רואים בטלוויזיה, בתכלס, זה פיקסלים. זאת אומרת, זה איזשהו אור על גבי המסך טלוויזיה, ויש בטלוויזיה מערכת סאונד שיוצרת לכם איזושהי תמונה וצליל, ואז המוח שלכם, המוח שלי ושלכם, בעצם מפרש את אותה תמונה, את אותם צלילים, כאילו אני באמת רואה ונמצא בניו זילנד האמיתית. בפועל מה שאנחנו רואים זה לא המדינה או הטבע הפראי שמוצג לנו בטלוויזיה, אלא פשוט אוסף גם של צלילים וגם של תמונות שנוצרים על ידי מערכת חשמלית. הרי בסוף טלוויזיה זה בסך הכל מוצר חשמל, יש חוט שמחובר לחשמל בקיר שלכם. עכשיו, זה נשמע אולי קצת מובן מאליו, אבל זו האמת, כאילו תחשבו על זה, אנחנו לא חושבים על זה ביום יום שלנו, אנחנו פשוט מדליקים טלוויזיה, רואים את האנשים שאנחנו אוהבים, אולי איזשהו שחקן מפורסם או איזושהי תוכנית ריאליטי שאתם אוהבים. בעצם מה שהטלוויזיה עושה, אם תחשבו רגע, מה זה בכלל טלוויזיה? טלוויזיה זה בעצם מכשיר שמייצר איזושהי אשליה מנטלית כאילו משהו קיים במציאות כשהוא לא באמת קיים בו. אנחנו פשוט כל כך רגילים לצפות בטלוויזיה, אבל שוכחים שזה תכלס מכשיר חשמלי שעושה איזושהי אשליה. זה כל מה שזה. עכשיו, סתם בשביל הקטע, כאילו, ברור לי שאתם מבינים מה אמרתי, אבל נסו רגע, אם אתם רגע מסתכלים על מסך מחשב, או אולי על המסך של הטלפון, או אולי יש טלוויזיה לידכם, או פעם הבאה שזה קורה, נסו רגע טיפה להתקרב למסך, ולראות ממה בעצם מורכבת התמונה, ומה שאתם תראו, זה נקודות קטנטנות של אור, של פיקסלים, על הטלוויזיה שלכם או על המסך. זה כל מה שזה. אז עכשיו, אחרי שהבנו את הדבר הזה, בואו רגע נתקדם עוד שלב. בעוד רגע אני הולך להגיד משהו שאולי יישמע לכם קצת הזוי, קצת מוזר, אבל הנה, ברוכים הבאים לפודקאסט, זה מה שאנחנו עושים פה, כן? אז בואו תהיו איתי רגע ונסו לשמור רגע על ראש פתוח. אני בעצם טוען שגם המציאות שאתם ואני רואים כרגע, בין אם אתם כרגע נמצאים באיזשהו חדר או אולי מחוץ לבית, זה גם רק תמונה של המציאות. ממש כמו הפיקסלים שאנחנו רואים על הטלוויזיה. זאת אומרת, זו לא המציאות האמיתית. דמיינו רגע שכל מה שאתם רואים זה כמו סוג של מצלמה שמשדרת לכם תמונה אל מסך ולא הדבר עצמו. אם הייתם אי פעם בסרט קולנוע,
יכול להיות שמה שראיתם זה איזשהו סרט שבעצם הוקרן על גבי מסך. עכשיו, הסרט, המסך, ברור לי ולכם שזה בסך הכל קרני אור, אבל קרני האור משודרות מאיזשהו מקרן שנמצא או על התקרה או מאחורי האזור של הכיסאות של הקולנוע. זאת אומרת, זה לא הדבר עצמו, אלא נקודות אור שנמצאות שם, ויכול להיות שאולי שילד קטן שיסתכל על סרט יחשוב שיש שם באמת משהו אמיתי. האמת שככה, בדיוק באותה צורה, גם העיניים שלי ושלכם עובדות. הן קולטות איזשהו אור שנמצא ומשדרות תמונה למוח שלנו. האוזניים שלי ושלכם קולטות גלי קול ומשדרות גם איזשהו ייצוג מנטלי למוח. עכשיו, המוח נמצא בסוג של קופסה סגורה, הוא נמצא בתוך הראש, בתוך גולגולת, ולשם משודר כל המידע. עכשיו, כל זה תיאור די פשוט, כן, של מה שבאמת קורה. אני כרגע לא נכנס ליותר מדי פיזיולוגיה ורפואה וככה משהו שהוא מאוד מאוד עמוק, אבל זה בגדול פחות או יותר מה שקורה. מה שאני מדבר איתכם כרגע אולי נשמע קצת פילוסופי. האמת שזה די נוגע בפילוסופיה, אבל זה עדיין לא נכנס לעומק של הפילוסופיה. בתכלס, אני מדבר איתכם כרגע על מדע מאוד מאוד פרקטי. ככה זה באמת עובד. בטח אולי אתם שואלים את עצמכם, למה אני מספר לכם את כל זה? ואיך זה בכלל קשור להתפתחות אישית, או לאיך להפוך את החיים שלי ושלכם לחיים טובים יותר. אז הנה, בואו אני אסביר לכם. מה אם בעצם כל המעצורים שיש לנו בחיים, הפחדים שלנו, כל המגבלות שאתם מרגישים שנמצאות בחיים שלכם, כל מה שעוצר אתכם מלעשות את מה שאתם רוצים לעשות, מה אם כל זה לא באמת אמיתי? מה אם זה בעצם בדיוק כמו אותם פיקסלים שנמצאים על המסך של הטלוויזיה? אלא הוא יכול להיות שזה סוג של איזשהו עיוות והשליה שהמוח שלכם יוצר? עכשיו, אני לא אומר שכל הפחדים הם כאלה. זאת אומרת, אם אני ואתם נמצאים במקום גבוה, אז סביר להניח שיש שם סכנה אמיתית בואו, צריך להיזהר. אבל יש הרבה מאוד פחדים שהם נמצאים אצלנו בגוף, בתחושות שלנו, אבל הם לא מהווים סכנה אמיתית. בואו רגע ניקח את זה דרך עוד איזושהי דוגמה. דמיינו רגע שאני בא אליכם עם הטלפון שלי, ואני מראה לכם אצלי בטלפון איזושהי תמונה. אני אומר לכם, וואלה, תקשיבו, צילמתי תמונה, משהו מגניב, בואו תראו. אתם מסתכלים על הטלפון, ומה שאתם רואים, זה נחש ענק, בצבע חום, עם כזה לשון כזה בחוץ, נחש קוברה. אתם יודעים גם שהוא ארסי, כי אתם רואים שזה נחש קוברה. מה אתם מרגישים? עכשיו, יכול להיות מה שאתם מרגישים זה, אוקיי, אני לא מת על נחשים, לא כזה אוהב את נחשים. אולי אתם אפילו מתמלאים פחד, אולי סוג של כזה רתיעה וחלחלה, כאילו מה אתה מראה לי תמונה של נחש? לא בא לי. ועכשיו השאלה שלי אליכם, תגידו רגע, איך זה יכול להיות שהתמלאתם פחד אם אין שום סכנה אמיתית, או גם אם לא התמלאתם פחד, עלה בכם איזשהו רגש, כן? המוח שלכם יצר לכם את החוויה כאילו יש שם נחש אמיתי. אמנם בעוצמה קטנה יותר, כי בכל זאת אתם יודעים שזה רק תמונה, אבל איך זה יכול להיות שפיקסלים על גבי מסך של טלפון יוצרים לכם את החוויה הזאת? ידעתם שיש אנשים שאגב אוהבים נחשים? כן, יש כאלה מוזרים. אולי אני אחד מהם. אני פשוט חושב שזוחלים זה חיה שהיא די מרתקת. אני לא אגיד לכם שאני עכשיו בכל פעם שאני אראה נחש אני אתמלא באהבה, אבל אני כן אתמלא סקרנות. אז אני אחד מאותם אנשים מוזרים. אז בעצם בואו נחזור רגע לעניין, נחזור חזרה לריכוז. אז אדם שאוהב נחשים, ויש אנשים שנגיד אוהבים נחשים הרבה יותר ממני, לא רק שהם לא יפחדו מאותם נחשים, אלא הם יתמלאו בפליאה, בהתרגשות, תגידו וואו, איזה חיה מגניבה, כאילו יש אנשים שמגדלים נחשים. אז מה מייצג את המציאות האמיתית? הפחד או ההתרגשות? כאילו יש אדם שמפחד ויש אדם שמתרגש. אולי אף אחד מהם? ועוד שאלה, אם יש אדם שאוהב נחשים ואדם שמפחד מנחשים, איפה נמצא הפחד? הפחד נמצא בנחש או באדם? איפה נמצאת ההתרגשות? באדם או בנחש? הרגש נמצא באדם, לא בנחש. אז בואו רגע ניקח עוד דוגמה. אתם כרגע מאזינים לפודקאסט. כל מילה שאני אומר מקבלת איזושהי משמעות עבורכם. אתם חושבים על מה שאני אומר, אולי אתם קשרים את זה לחיים שלכם, אולי אתם מתרגשים, אולי אתם כועסים, אולי אתם מלאים סקרנות בכל מיני חלקים של הפודקאסט, אולי יש פרק שאתם יותר מתחברים אליו, פחות מתחברים אליו. ועכשיו,
נגיד והייתי מתחיל לדבר באיזושהי שפה שאתם לא מבינים. לדוגמה, הייתי מתחיל לדבר יפנית. אם אתם לא דוברי יפנית, מה שאתם תשמעו זה רק איזה שהם גלי קול, בלי שום משמעות. זאת אומרת, אני פתאום מתחיל לדבר בשפה שאתם לא מבינים, אתם לא תצליחו להרגיש כלום, חוץ מאולי איך שהשפה הזאת נשמעת, תגידו, אוקיי, היא נשמעת מוזר, היא נשמעת יפה, אני לא יודע, כל אחד במה שהוא חושב. אבל בעצם אתם כנראה תשתעממו מאוד מאוד מהר, כי אתם לא תבינו מה אני אומר. האמת שאם אתם רגע חושבים על זה, אם אתם מאזינים לפודקאסט הזה, אתם מבינים עברית. אבל אם אני אתן את הפודקאסט הזה שהוא בעברית לבן אדם שלא מבין עברית, ככה הוא יקבל את הפודקאסט. מה שאתם שומעים כרגע זה לא באמת מילים, אלא גלי קול שנעים באוויר, שמהילדות לימדו אתכם שלכל אחת מהמילים האלה יש איזושהי משמעות. אבל אדם שלא מבין מילה בעברית יהיה לידכם כרגע, והוא רק ישמע גלי קול בלי שום איזושהי משמעות. אז בעצם המילים שאתם שומעים והמחשבות שלכם, שנוצרות בעקבות אותם מילים, הם בעצם פרשנות של המוח שלכם. ובעצם מה שזה אומר זה שאני ואתם יוצרים את המציאות של עצמנו ואת הסרט של עצמנו, בעקבות אותם מילים. אם אני לדוגמה אשמע את המילה ענן, בסדר, סתם מילה שעלתה לי עכשיו לראש, יכול להיות שמה שאני אדמיין זה איזשהו אי טרופי יפה באמצע האוקיינוס עם עננים כאלה יפים וקיץ. ואולי בן אדם אחר שנגיד לו, תגיד לי מה מזכיר לך ענן, אז אולי יזכר בכלל בעצם גפן מתוק. כאילו, אני לא יודע, כל אחד ומה שהוא חושב. למה? כי לכל אחד המילים האלה קשורות באופן אחר במוח, זה מכוות בצורה מסוימת. בואו רגע נתקדם עוד שלב דרך כל הדוגמאות האלה. מה עם כל הפחדים שלכם, המעצורים שלכם? כל הדברים שלדעתכם לא אפשריים עבורכם, לא באמת קיימים, אלא אשליה מחשבתית שאתם יוצרים לעצמכם. שזה גם אמרנו קודם. מה לגבי התוכנית העסקית שאמרתם לעצמכם שתכתבו, אולי העסק החדש שרציתם להקים? אולי כבר תקופה ארוכה עולה פחד להתחיל להקים את העסק מהחשש שזה ייכשל. מה לגבי אותו בחור או בחורה שרציתם לגשת אליהם ואולי להתחיל מערכת יחסים איתם, ועולה איזשהו פחד לפני זה? מה לגבי המחשבה על כניסה לחשבון בנק שיש לאנשים מסוימים? מה לגבי הפחד מלבנות טבלת תקציב או להתחיל לעשות איזושהי תוכנית לשיפור המצב הכספי שלכם? כל אלה ועוד מיליון דוגמאות בין אם התחברתם אליהם ובין אם לא התחברתם אליהם, מייצרים פחדים באנשים. ויכול להיות, אגב, שאני אבוא לאדם, כנס לחשבון בנק שלך, הוא לא יפחד בכלל. כן? אז מה ההבדל? ההבדל הוא בחוויה, ההבדל הוא באמונות, בדברים שעברנו. יש בן אדם שימנע מפעולה בעקבות אותם רגשות, ויש בן אדם שלא. עכשיו, מה שאני בעצם טוען זה שאותם פחדים ומעצורים לא קיימים במציאות, כן? רובם, בסדר, לא כולם, כן, יש פחדים שהם כן מבוססים, אבל רוב הפחדים ביום יום שלנו הם לא באמת מהווים סכנת חיים אמיתית. אז אני שוב אחזור על זה, זה רק פיקסלים במסך. אולי אתם בטח שואלים איזושהי שאלה, איך, אוקיי שחר, סבבה, הבנתי את כל מה שאתה אומר, איך שוברים את האשליות האלה? כי פחד מרגיש מאוד מאוד אמיתי בגוף, כאילו זה סבבה, אנחנו מבינים מה אתה אומר, איך מתמודדים עם זה? הפחדים האלה בתכלס מרגישים מאוד מאוד אמיתיים. בואו רגע שוב ניקח את הדוגמה של האפליקציה עם הבנק. להרבה אנשים יש את הפחד הזה. גם אם זה לא אתם, קחו את הדוגמה הזאת לכל דבר אחר בחיים שלכם שאולי אתם נמנעים מלעשות. בואו תשאלו את עצמכם שאלה. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות אם תיכנסו לאפליקציה? כאילו מה הדבר הכי נורא שתראו שם? כמה גדול יהיה המינוס? אם זה יקרה הדבר הזה, אתם תדעו להתמודד עם זה? ברוב המקרים התשובה היא כן, אתם תדעו להתמודד עם זה. הפחד הרבה פעמים הוא מאותה אי ודאות או מהאי ידיעה. זה באמת יהיה כזה נורא כמו שאתם מדמיינים. אלה שאלות שבעצם מתחילות לחוות את המוח שלכם מהמקום הזה שהוא רגיל ללכת אליו, של להגזים ולדמיין את התרחישים הכי איומים שיכולים להיות, שזה אגב מנגנון הישרדותי שמובנה בכולנו, למקום שהוא קצת יותר מאוזן. המוח שלנו בנוי בצורה שעדיף לו להיות זהיר מדי ולפחד מדי מאשר להיפגע כשבמציאות הסכנה היא לא באמת כזאת גדולה. זה מנגנון הישרדותי שמובנה בנו. זאת אומרת, שימו לב, אדם הולך ביער, אם רגע אנחנו הולכים רגע לעבר, והוא שומע רחש מתוך השיחים. עדיף למוח לגרום לבן אדם לדמיין שיש שם דוב שעומד לקפוץ עליו ולהרוג אותו, כדי שהוא יהיה דרוך וככה ליתר ביטחון, הישרדותית, מאשר שיגיד לעצמה, נו, זה סתם ציפור. מבינים מה אני אומר? עוד שאלה שיכולה להסיר מעצמכם את האשליה הזאת, היא, מה העובדות? יש כאן סכנת חיים אמיתית עבורכם,
או שיש פה משהו שיכול להיות שיהיה לכם כואב רגשית. העובדה היא שאתם כנראה מספיק חזקים ובוגרים להתמודד גם אם תגלו שיש איזושהי בעיה. אותה הימנעות רק דוחה את הבעיה, היא לא פותרת את הבעיה. אז מה שידרש מכם זה אחד להבין שיש פה איזושהי אשליה של פחד, שפחד הוא לא באמת, הוא לא תמיד מדד למציאות אמיתית, ובשלב הבא להעז ולעשות את הדבר למרות הפחד. אני רוצה שבשבוע הקרוב תתחילו לשאול את עצמכם את השאלות האלה. אני אזכיר שוב את השאלות, זה שאלות שדיברנו עליהן קודם. קודם כל, מה העובדות פה? איזה סיפור המוח שלי מספר לי כרגע? והכל זה אגב סיפורים. זאת אומרת, גם אם נגיד יש סכנה אמיתית, כן? נגיד ובאמת יש דוב בשיחים, אוקיי? אותו הרגע שבו אני מרגיש את הפחד זה עדיין לא הרגע שבו הגוף שלי נפגע מהסכנה. זאת אומרת, זה רק איזשהו ייצוג מנטלי של הדבר הזה. לסיום הפרק של הפודקאסט היום, אני רוצה לספר לכם סיפור אמיתי מהחיים שלי, שמה שנקרא יסגור לנו את הפרק, ואני מקווה שיחבר את כל הנקודות שדיברנו עליהן. יש לי חתול, לחתול שלי קוראים פוצי, אני באמת מת עליו, הוא חתול סופר חמוד, אבל האמת שהוא חתול קצת ארס. למרות זה שהוא ארס, יש לו אנרגיה נשית מאוד מאוד חזקה, והשם העדין שלו הוא מה שנקרא מאזן אותו, זה שם שאימא שלי נתנה לו. פוצי הוא חתול סקרן, אבל הוא גם חתול די פחדן, כמו הרבה חתולים אחרים. בואו נספר לכם רגע, מבין כל הדברים שפוצי מפחד מהם, מה הפחד הכי גדול של פוצי. ואולי זה יפתיע אתכם. אז ככה, אז פוצי מפחד פחד מוות מבלונים. כן, שמעתם נכון? בלונים. במיוחד בלוני הליום גדולים, שככה מרחפים לידו. בטח אתם מבינים כמה קשה לחגוג ימי הולדת לידו. ברגע שהוא רק רואה בלון, הוא פשוט רץ בפחד ובעלה היסטרית, מסתתר באיזה ארון, לא רואים אותו יום שלם. אולי אתם שואלים את עצמכם, למה שפוצי יפחד מבלונים? אולי קרה משהו עם איזה בלון בעבר, אולי הוא פגש בלון שפגע בו. סליחה פוצי שאני צוחק עליך בפודקאסט, אבל ככה זה. אז מה שקרה זה שלפני כמה שנים פוצי הסתקרן מבלון הליום שהיה אצלי בסלון. הוא ככה ניגש לבלון בסקרנות רבה. ופתאום כזה הוא התחיל להסתבך עם החוט של הבלון, ואז הבלון התחיל להיצמד לו לגוף, הוא הסתבך איתו ממש, ופוצי חשב שהבלון תוקף אותו, עד שהוא שרט אותו עם הציפורניים שלו, והבלון פשוט התפוצץ לו על הפרצוף. עכשיו, תראו, בלון שמתפוצץ, גם כשבן אדם נמצא ליד זה, אני מבין שזה מוביל, אבל פוצי כל כך נבהל, שהוא רץ, לא ראיתי אותו יום שלם, פחדתי שקרה לו משהו, הסתתר באיזשהו ארון, לא היה מוכן לצאת. מאז אותו מקרה, שזה היה אגב לפני 5 שנים כבר אני חושב, משהו כזה, אם לא יותר, הוא מפחד פחד מוות מבלונים. עכשיו בואו נשאל אתכם, אתם מפחדים מבלונים? כנראה שלא, אוקיי? רוב האנשים כנראה לא מפחדים מבלונים. עוד שאלה, בלון זה באמת מסוכן? כאילו נכון שאם הוא מתפוצץ זה מבהיל, גם אני יכול להיבהל אם מתפוצץ בלון לידי, עד שאני מבין שזה היה רק בלון, אבל הפחד של פוצי מבלונים עדיין קיים. אולי לכם ולי זה נשמע דבילי ואולי אפילו מצחיק לפחד מבלונים, אבל בתפיסת עולם של פוצי, בסדר? הדבר הכי מפחיד בעולם זה בלונים. בואו אני אתגר אתכם קצת, אחרי שקצת צחקנו על פוצי. איך אתם עם ג'וקים? אוהבים ג'וקים? מה קורה לכם כשאתם רואים ג'וק? אני לא כזה אוהב ג'וקים, בסדר? מודה. ואני די בטוח ש99% מהאנשים או מאוד מפחדים מג'וקים, או לפחות נרתעים מהם. בסדר? לא היו ככה מגדלים אותם כחיית מחמד. בואו אני אגלה לכם משהו מעניין על פוצי. פוצי לא מפחד מג'וקים. פוצי כשהוא רואה ג'וק, הוא רודף אחריו ומשחק איתו. מתגלגל על הרצפה, לפעמים גם מעביר אותו לעולם הבא. אם היינו יכולים לשאול את פוצי, למה אנשים מפחדים מג'וקים? אולי הוא אומר לכם שהם לא באמת מסוכנים, שאולי הם אפילו מסקרנים ושנחמד לשחק איתם. ואולי הם אפילו לא כאלה מגעילים, כמו שאנשים חושבים. והאמת שגם לא סביר שג'וק יהרוג אתכם. אולי זאת חיה שכן, אני מסכים, יש בה מחלות, ומבחינה הגיונית, כן הגיוני שבני אדם נרתעים מג'וקים. אבל זאת לא חיה שיש בה סכנת חיים מיידית. כמו לדוגמה, נגיד נחש ארסי או עקרב ארסי, שבאמת יש פה משהו שהוא באמת מסוכן ברמת חיים ומוות. אגב, גם יתושים וזבובים יש להם מחלות. וכשנוחת עלינו זבוב, אני בטוח שאתם לא נבהלים כמו אם נגיד ינחת עליכם ג'וק, כן? גם על ידיות של דלתות יש מחלות. אז למה אנחנו לא מפחדים מהם באותה מידה?
ההבדל היחיד פה זה הפיקסלים שהמוח משדר לנו. עם זבובים יש לנו קצת יותר ניסיון ואינטראקציה, ויותר סביר שחווינו נגיעה של זבוב בגוף שלנו מאשר ג'וק, אוקיי? דלתות, אנחנו מתמודדים עם ידיעות של דלתות ברמה היומיומית. זאת אומרת, הפחד הוא לא תמיד מדד למציאות. זה כל מה שאני אומר לכם. עכשיו, יכול להיות שיש דברים בחיים שלכם שאתם מפחדים לעשות, אבל אין שם שום סכנה אמיתית. יכול להיות שזה שוב רק אצלכם בראש, כמו שפוצי מפחד מבלון, או כמו בני אדם שמפחדים מג'וקים. אני יודע שחזרתי על השאלות האלה הרבה, אבל כן רציתי לתת לכם אותם שוב ושוב, כי בסוף המוח לומד דרך חזרה. אז הפרק באמת היום היה מובנה בצורה כזאת, שהיו דוגמאות והיו סיפורים, ותוך כדי נתתי לכם את השאלות, כדי שזה יחלחל לכם בצורה שהיא יותר מדויקת. בואו נסכם את הפרק, יאללה. אז המוח שלנו לא תמיד מדייק בלהציג לנו סכנות אמיתיות. ברגע שתתחילו לשאול שאלות, אתם מקבלים את השליטה בחזרה לחיים שלכם, והמציאות תתחיל להיות הרבה יותר משוחררת. אולי אפילו תתחילו להעז יותר, כשתבינו בעצם שהפחדים שלכם הם אשליה, שהם לא אמיתיים. אני יודע כמה הרגש והסכנה והפחד מרגישים אמיתיים. אבל אם תזכרו שזה בסך הכל אשליה, תוכלו לעשות כל כך הרבה יותר דברים. ושוב, כאילו החלק המודע שלכם ידע להגיד לכם מהו סכנת חיים אמיתית, ומהו בסך הכל, לא יודע, פחד מלגשת להתחיל עם בחורה, או פחד מלהיכנס ולבדוק את החשבון בנק שלכם, כן? כמובן שיש עוד כל כך הרבה דוגמאות אחרות. אלה פשוט סתם שתי דוגמאות מאוד מובנות ופרקטיות שנוגעות בהרבה אנשים, אז אני מביא אותם פה. בפרקים הבאים אנחנו נחקור יותר איך אפשר להעז יותר בחיים, אבל ההבנה הזאת תיתן לכם בסיס מאוד מאוד חזק לזה שפחד הוא אשליה, שאני ואתם יוצרים, וזה מאוד מאוד יקדם אתכם לקראת תרגול של להעז יותר, שבזה אנחנו ניגע יותר בפרקים הבאים. אז תודה שהייתם איתי בפרק היום. היה לי מאוד מאוד כיף להקליט ספציפית הנושא הזה, כי נושאים שנוגעים בפילוסופיה וקצת בפסיכולוגיה, ומתחברים ככה לתחום האימון וההתפתחות האישית מאוד מאוד מרגשים אותי. מוזמנים לשלוח לי שאלות ותגובות על הפרק של היום. מוזמנים כמובן לשתף את הפרק עם חבר או חברה שנראה לכם שיוכלו להרוויח מהפרק הזה. ככל שככה הפרקים האלה והפודקאסט מגיע ליותר אנשים, אז התוכן מופץ ליותר אנשים. וזה משהו שגם ככה תומך בי ברמה האישית, וגם מפיץ את התוכן הזה שאני חושב יכול באמת לעשות פלאים בחיים של אנשים. זהו, ממליץ לכם מאוד לבקר באתר שלי, שככה עבר עדכון יפה לאחרונה, הוא יחשוף לכם באמת עוד המון תכנים ודברים שאני עושה. פשוט תכתבו את השם שלי בגוגל, אתם כבר תמצאו אותי. וזהו, שוב תודה שהייתם כאן, שהקשבתם, וזהו, נתראה בפרקים הבאים.